של היא סבתא. מתה. החורשה שליד מד"א? כבר אין חורשה. כן. שבי. די. נו. לא רוצה לך. אני פה אתה מספיק. לא עשו. שבי. ההפך, בנו בניין יפה. שבי. מד"א יפה. היא תצלם לך אותו, היא תראה לך את המקום כמה הוא יפה. כן? את מתכוונת לכיוון של בית ספר תומר. נכון? הבנתי אותך. ממול, אבל זה היה לצד ימין, אם אנחנו מסתכלים מהבלוק, לצד ימין, לא, אתה יכול להיות שהיא תזכור. כי היא בגיל של סבתא שלי. מי? נכון, קיימת. אז היא בגיל של אמא משהו שלה. כזה. כן. קיימת המשטרה, היא בדיוק הייתה אחרי החופשה יש קצת משטרה. מבוגרת ממני. יכול להיות. ובת כמה היא עכשיו? הוא עכשיו בשוק. רגע. ממני אתה בשוק, אה? אני בשוק מכל הסיפור. אני אגיד לך את הסיפור, למה אתה בשוק? היה לי חבר. הנה, אני מצלמת לך, תירגעי. היה לי חבר פה. לא יודעת, כאילו היה לי מגנט שלך, וראיתי אותך מרחוק, אמרתי, אין, אני חייבת. צילמתי לך את הבית. רגע, איך קוראים לך? מקסים. מקסים? אלמקיאס. אלמקיאס? מוכר לך השם מקסים אלמקיאס? אז שהייתה גרה לא היה גר. אלי בצראוי, מכיר? אין דבר כזה. איך? רגע, שנייה, הוא בגילך, אז נראה לי שאתם מכירים מילדות. כן. רגע, מה? 60 וכמה אמרת אתה? לא, אני הייתי לפני 62. לפני שהתחתנתי הייתי זה, הוא היה משחק איתי כדורגל בחור פה. לא, הייתי אני עולה מכירה, בן הייתה 63, בלוק. 64. מכירה את פלורה, הייתה גרה למעלה, אז הייתה... צריכה 90. פלורה אחת את מכירה? פלורה למעלה. זה חבר שיש לו כלב כזה, שותה חבר? אבל הראש שלו. מה זה גם שותה? רגע, שנייה. ככה הוא נהיה, נמר. לא, איזה קטע, יאללה. הוא הולך למטבח. כן, הוא זוכר את זה, את הווקסלר. התרגשות. תראי איזה התרגשות מה עשינו. תראי לה, איך קראתי לו בכלל מרחוק, והיא שואלת אותי איך להסתובב מהצד השני בכלל. איך בנית לשתות? לא, תודה. זה לא שכחתי יאומן. את הבן למה? אדם, את לא שותה? הוא היה פה. לא, תודה, באמת, אני עוד מכל ההתרגשות והזה. השושל הזה. שגר עלינו. לא, שהוא עבר לעפולה. לא, את לא על רמקול, רגע. היה רס"ר. ציון? לא. שני חדרי שינה בבית. שלמה אלפסי. לא. הנה, יש פה חדר הורים שהוא יושב ממש על הסלון. הוא שלישית מכירה את לפסי. פלורה אני למעלה. איך שנכנסים, זה לא בצד ימין, זה ממש מול הכלי, איך שנכנסים מצד שמאל. לא תשכח את המילה גבר. אני עובדת במגה. אז אתה יכול לבוא לראות אותי גם שם. לא. פלורה לפנינו, מקסים, מה קרה לך? פלורה גרה לפנינו, לפניך ולפניי. רגע, כן, נכון, בצד ימין זה עוד חדר, מצד שמאל זה מקלחת שירותים, וממולי יש עוד חדר. אני רק 30. זה היה החדר שלך? אני מכירה פה. כולם. איזה קטע, זה היה שלך. אבל 40 לא. זה עוד חדר שינה, אני הקלה שלי. וזה השירותים מקלחת. אני הייתי במרוקו, כן, מה שאמרת כן. עכשיו, אני לפני שנתיים הייתי במרוקו, אחר באתי לערבי. זה קטע. עם המצלמה, אמרתי, אני פה נולדתי, אתה אומר להם. נכון. המטבח הוא בצד שמאל, נכון. כלב יפה. לא, פה המטבח היה אחר, פה היה ככה חומה, ופה היה נישה. הוא יודע שאני כן. דיברתי אליו. נישה. הנה, הוא מסביר לי עכשיו שבעצם היה, הם פתחו את המטבח, זה היה... הייתה כניסה פה קטנה. הייתה כניסה קטנה, פה כולם ספרו את זה, אז נהיה רווח. כן, הנה, זה כמו שאת אומרת. פה היה מרפסת, תגיד לה, פה היה מרפסת, הנה המרפסת, תגיד עכשיו לה. הבנתי. הנה המרפסת החדר שינה לא ופה היה. בנו חדר ביטחון, 74. החדר שינה זה בעצם חדר ביטחון שנבנה ב-74. וחדר ביטחון לא היה להם. לא היה להם. הוא לא היה. לא היה, היה ככה, פה היה עיר. פה היה עיר. איזה פה כיף. היה עיר. פה היה מרפסת. מאיפה אתם? איפה באת גם? הוסיפו את זה כאילו למרפסת. בעלה, הם התחתנו רק. מהמרפסת אחורה. אתם אומרים, היינו בצימר, חגגנו 3 שנים. אחורה לכיוון החצר האחורית. איפה? זה כאילו נוסף עוד חדר, ממ"ד. למה לא הבאתם אותה? מי?
היינו בצימר, חגגנו 3 שנים בטלפורים. אין מרפסת, הם פתחו אותה כדי להרחיב את הבית. אנחנו נבוא לפה יום אחד. אבל יש לך במחשב, יש קינה עכשיו. אני לא יודעת, עדיף לא. זה קטע. כן, הנה, זו תוספת כמו בסדרות. פה היה לא יחד. הארונות שלה, שנייה, רגע, חכי. זה לא היה, הייתה מפורשת רק בעיתונים. זה היה הבית. לא היו לה כזה ופה היה עיתונים. איזה קטע. עד פה, והייתה כניסה היא אומרת שכשהיא קיבלה את הבית, היא מצאה את הארונות שהמדפים היו מכוסים בעיתונים. לא. ופה את העיתונים הארונות. אמא שלך הייתה מכסה את זה בעיתונים תגיד כדי... לה על המרפסת הקטנה, כולם הורידו את זה. המרפסת של קדימה. אבל היא מה התעזדה במחמד האג'י, היא מה הייתה, היא לא מכירה. לא. אז יכול להיות שלזה התכוונה. לא, אבל זה בית מול מטה, זה כמו שהיא הסבירה, צד ימין, הכל. והרומניה שאמרה לי, אני זה, הכרתי את זה. איזה קטע. היא זיהתה אותה. היא זיהתה. איך? היא זיהתה אותה. כן. הרומניה שאמרתי, זה זוכרת. איזה... עלה לה הזיכרון, את רואה? טוב, בקיצור, תקשיבי, אני זה כבר די לא נעים לי, נפלנו עליהם פה, הם בדיוק עם הקניות. לא, חס וחלילה. זה חלילה, לא, בסדר. מזל לך יש לזה. זה לא היה. אני לא... שהיה חדר בתחת. כן, סיפרתי לה, הוא אמר לי. לא היה. כן, סיפרתי לה. מה זה, מה אמרת? יש הרבה סיפורים כאלה. היא אומרת לי שאני אעשה מזה סרט. לא, היינו ילדים טובים, אלה חבל על הזמן. כן, את מאמינה לי שאני לא תכננתי להיכנס לפה בכלל, אנחנו נסענו, פתאום היא אומרת, זה מעורב. הנה, פתאום היא אומרת, בואו, תקרא לכפיר שיעזור לה, ומסתבר שהיא גרה בתוך הבית הזה, מנהל לה. זה העבודה, זה הכלב שלכם, פנינה. שהיה לכם. בול הכלב שהיה לי. גם לבן. ותראי שהעיניים יפות יש לו. קטע. גידלתי אותו, חבל על הזמן. כמו תינוקת זאתי. אבל הם אוכלים. אין לה תפתית. אבל אני לא מתחשבן, יש לה אוכל מדור. אחרת היא תהיה ככה. אני מצלמת הכל. לא שמנה. 42. בסדר. זה קטע. למה איפה? אז חכי שנייה רגע, אני אפרד מהם ואני אחזור אלייך, טוב? טוב, יאללה, ביי. זה קטע.